שלום. מה שלומך? סוף לסיפור וגם סוף לגרון, כמה צעקנו שם, מה זה? האמת שזהו, רציתי לשאול אותך, מה באמת התמונה הראשונה שיש לך בראש כשאתה שומע את הדואט הזה? האמת שאני זוכר שהתחלנו אותו בקהל, שזה צולם, ישבנו בקהל והיה חושך כזה, וגם היה ספוט, אז תמיד אני רואה את זה, כאילו אני זוכר שזה היה נורא, כאילו טיזיוני כזה מגניב. זה גם היה נראה מאוד מגניב. כמובן. לא שמעתי את זה שנים, ועכשיו שמעתי כשחיכיתי לשידור, ואנחנו פשוט צורכים שם בלי סוף, אני לא זכרתי שכל כך הרבה צעקנו. אבל זה יפה, זה יוצא טוב. זה יפה, כן. זה היה אמוציונלי מאוד. אתה ודיאנה באמת מגיעים משני סגנונות די שונים מבחינה מוזיקלית, איך היה לעבוד איתה על הדואט הזה? האמת שדיאנה תמיד רציתי לעבוד איתה כל העונה. היו כמה דואטים ואף פעם לא יצאנו לעבוד, ברור, כי זו מרת מדהימה. אתה יודע, כל אחד רוצה לידו זמר טוב, וזה, אני חושב, זה היה גם ממש בסוף, זה היה בחצי הגמר, זה כבר השיר הזה, ואז לא היו לי הרבה ברירות, וסוף סוף זכיתי לשיר לי את השיר, ונורא נורא התרגשתי לפני. תגיד, כן. לא, אני אומרת, נגיד, זה שבאמת אתם כל כך, אתם די שונים מבחינה מוזיקלית, זה בהכרח מעיד גם על אופי עבודה שונה? נגיד היום, כשאתה עובד עם הדר גולד, זה נראה אחרת? לא, ממש ממש לא. לא. עכשיו אנחנו גם ברכב, בילי בוטר התרחבנו, ויש לנו עוד שני זמרים, גל אוגסי ותום גפן. ותום למשל מגיע בכלל מעולם המטל. אתה יודע, זה עולם, הוא כולו, שהפקה קולית בכלל אחוז, וזה גרנג' כזה, ומלא צרכות. אפרופו צרכות. אבל בסופו של דבר, אפרופו צרכות. אבל בסופו של דבר, מוזיקה זה מוזיקה, והגישה לעבודה היא אותה גישה. כל אחד מביא איזשהו סטייל אחר לתוך הדבר הזה, וזה מה שמגניב, ששני שלמים יוצרים אחד שלם יותר. רציתי באמת לשאול על ההתרחבות הזאת, למה, זאת אומרת, מאיפה נבע הצורך להתרחב מעבר לשלישייה שהייתם? זה היה צריכה לשאול את הבוס של הרכב, את אילי. אבל אני יכול להגיד לך שפשוט אנחנו כבר אחרי שני אלבומים, והרגשנו כולנו שצריך קצת רענון לתוך הדבר הזה, גם לאוזן, גם אנחנו, המון המון ביחד. ורצינו קצת להרחיב את זה, והרגשנו שיש מקום להוסיף עוד... עוד, לא יודע אם זה יהיה עוד זמר או עוד זמרת, אולי גם וגם, בסוף זה יצא ככה. תגיד, מתי נוצר החיבור עם הדר? זאת אומרת, כבר בימי כוכב נולד, ראיתם שיש משהו ששווה להמשיך איתו הלאה, או ש... אז עם הדר, אגב, לדואטים של כוכב נולד, הדואט הראשון שלי בתוכנית היה עם הדר גולד. נכון. שרנו את עץ ירוק מפלסטיק, והאמת שאני והדר... שזו הייתה התאבטות קשה. איזה דואט לשים, אני חייבת לציין, אבל לשים אותך עם הדר, עכשיו זה הכי אובי, אז כן, כבר יש מספיק, נכון. כן. אבל עם הדר זה היה קליק, אנחנו נפגשנו במחנה אימונים, של כוכב נולד, זה היה באילת, לא באילת, כן, באילת, לא משנה, לא זוכר איפה זה היה. אוקיי. ועל הלילה, ובלילה הראשון כבר ישנו ביחד באותה מיטה, אני והיא. כאילו, היה לנו חיפור ממש אפלטוני לגמרי, כאילו לא... לדעת, אבל ישנו ביחד באותה מיטה, וכאילו היינו נהיינו חברים מאוד טובים על הוואן. וואו. ואחר כך עם אילן, אני נבחרתי להרכב, בהתחלה הייתה עם זמרת אחרת, לפני הדר, שבסוף לא הסתדר, ובסוף היא לא עשתה את זה, ואז חיפשו זמרת, אז אמרתי להם, קחו את הדר גולד. ואז מסתבר שכבר נבחנה. להרכב. איזה קטע. ואז אמרתי, תביאו את השוב, אני חברה נורא טובה, וגם נורא נורא חשוב, כי כימיה על במה, וזה, אנחנו צריכים לעמוד שניים על במה. בטח שכל מופע הוא דואטים, נורא חשוב שהדואט שהדואט שלצדך, יש לך חיבור אישי טוב איתו, מעבר למוזיקלית. כימיה, בטח. ומוזיקלית כבר הוכחנו שזה עובד, וכוכב נולד, וגם יש חיבור אישי טוב, אז כאילו זה יכול להיות טוב, ואז בבתי באה לעוד אודישן, ועשתה עבודה מדהימה, ומאז ועד היום אנחנו... אתם ביחד. באמת, אמרת קודם שניים על במה. בדרך כלל, זאת אומרת, בדרך כלל אני מאוד מכלילה, אחרי תוכניות ריאליטי, בדרך כלל יש שתי אופציות, או שפשוט נעלמים מהרדאר, או שממשיכים באופן עצמאי בקריירת סולו. אתה יודע, אני לא מחשיבה את מי שבאו מראש בזוגות או בשלישיות, ואיתך קרה משהו קצת נדיר. זאת אומרת, ראינו את הדואטים בכוכב נולד, ואז אתה ממשיך להיות חלק מתוך הרכב. יש בך משהו שהיה רוצה לפרוץ בקריירת סולו דווקא?
דבר ראשון ברור ומאוד, בטח אחרי כוכב, אחרי כוכב נולד, שאתה ממש בקדמת הבמה, והשם שלך בכל מקום, גם מגיע לגמר, ואתה פעמיים בשבוע בפריים טיים, וכתבות, וברור שיש איזשהו צורך להמשיך את הדבר הזה. ופתאום להיות, כשהגיע, וגם התחלתי לעבוד על אלבום סולו. ממש אחרי כוכב נולד, כן. דברים שאתה כתבת, אגב? כן, חומרים שלי, כן. יפה. ואז הגיעה הצעה הזו באמת, ושאלתי את אותם שאלות, אם כאילו אני מוכן לקחת טיפה את האגו שלי, לשים אותו קצת בצד ולהיכנס לרכב כזה. בהחלט שהיה רצון והוא עדיין קיים להגיע לקדמת הבמה, ואת יודעת, אבל הקריירה המוזיקלית היא ארוכת טווח, ואני כאילו החלטתי אז להסתכל, כי אז עם הרבה אנשים אמרו לי, אוקיי, אסתכל עכשיו, אסתכל 10 שנים קדימה. ו-20 שנה קדימה, וזמן שעוד הכיתות הבמה לא תמיד, הצעה כזאת היא לעבוד עם אילאי, לא בטוח שתחזור על עצמה. זהו, אז מצד אחד זה לעבוד עם מוזיקאי כמו אילאי בוטנר, ומצד שני אוהד מצליח לבוא ליתה ביטוי, אני שואלת כי אתם גם תחת הטייטל הזה של ילדי החוץ, זאת אומרת מי שלא מכיר צריך את השתי שניות לקשר אתכם לשם. זאת אומרת זה לא אילאי בוטנר, אוהד שרגע, אתה מבין? אז אתה מצליח לבוא ליתה ביטוי גם כחלק מה, תחת כותרת כזאת? א', בוודאי, כאילו בסוף דבר אני נמצא שם, אני נמצא על הבמה ואני נמצא מאחורי השירים ברדיו, אז נכון שזה לא השם שלי, במלוא הדרי, אבל יש לזה גם משהו אני חושב מאוד מאוד בריא אפילו, כאילו להיכנס, כי אחרי כוכב נולד אני חייב להודות שהכל נורא נורא הפחיד אותי. העולם היה מפחיד, עיבוד האנונימיות זה דבר מפחיד, גם כשבאתי לשם בגיל 26, היום אני לא מבין איך ילדי בן 16, מגיעים לתוכניות ריאליטי, זה דבר שהוא, אני בשנה שאחרי כוכב נולד, היה לי ממש כיפה חרדה של פחד לצאת מהבית. זה מעבר חד, מהמעבר החד כאילו. כן, כן, זה, אף אחד לא יכול, אף אחד לא מכין אותך לזה, ואתה גם לא באמת יכול להתכונן לזה. והייתי הרבה בחול, וטיילתי, ממש ברחתי, ואני חושב שדווקא הדבר הזה לי אישית היה מאוד מאוד בריא. לבוא כאילו להיות עדיין בקדמת הבמה, אבל לא לגמרי בקדמת הבמה. אם את מבינה למה אני מתכוון. כן. עדיין להסתתר מאחורי איזה טייטל של הרכב, של ילדי החוץ. הרגשת שזה חלק? אבל עדיין להיות בעשייה, ואת יודעת, ואני מתפרנס מהדבר שאני הכי אוהב בעולם, שזה מדהים. ולהתבשל לתוך זה, ואני חושב שהיום אני הרבה יותר בריא ובשל לצאת החוצה. קדימה, בקדמת הבמה, כאילו, עם הכותרת של שמי המלא על שיריי, ובקרוב מאוד, אני מקווה. זהו, אתה מתאר גם, אתה מתאר מצב של התקפי חרדה, ואני רואה אותך פה מולי בסרטונים, לא, אני לא יכולה לדמיין שהבן אדם, זאת אומרת, שהיה לך מתקופה כזאת. אני בן אדם מאוד מאוד חרדתי. מאוד חרדתי. אבל גם זה תהליך? זה תהליך? אני פשוט מאוד טוב בלהסתיר את זה. לא, אבל לא רק להסתיר, אני חושב שגם בגלל זה אני עושה מה שאני עושה. אני חושב שבמה יהיה פשוט לנצח את החרדה ואת הפחד הזה. כל פעם שאני יורד לבמה זה כזה, ניצחתי את עצמי באיזשהו מקום. ואני חושב שזו אחת הסיבות העיקריות שאני עושה, שאני במקצוע הזה, אבל חרדה היא קיימת תמיד, כן. טוב. יש יותר יתרונות או חסרונות בעבודה עם אמנים נוספים על במה? יתרונות או חסרונות, אני לא, אף פעם לא קטלגתי את זה בקטגוריות האלה, אני מוצא המון המון יתרונות להיות, היום אנחנו היינו בשלושה, היום אנחנו חמישייה כבר, אבל להיות עם הדר לתוך על הבמה, יש בזה יתרון נורא גדול, דבר ראשון שלא כל החיות עליך, כאילו גם תמיד יש מי שיציל אותך, ולהיות שם בשביל מישהו, ושמישהו אחר נמצא שם בשבילך, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. גם לחרדה, אפרופו אין כבר דיברנו עליה, כשיש לך חבר קרוב מחזיק לך את היד, גם אם הוא לא מחזיק לך את היד פיזית, אבל הוא נמצא איתך על הבמה, זה מאוד מאוד עוזר ומרגיע. ואני חושב גם מוזיקלית זה מעניין, אני חושב שאין הרבה, פעם היו יותר הרכבים בארץ של זמרים וזמרות, היה חלונות הגבוהים, היו אילן וילנית, היו כל מיני צוותים, והיום זה קצת כמעט ולא קיים, ואני חושב שגם זה הביא משהו קצת אחר, איזשהו צליל אחר לרדיו פתאום, ששמעו זמר וזמרת פתאום שפעז, מייצר איזשהו עניין גם אצל השומע ואצל המאזין, וגם בקהל שבא להופעות, אז אני חושב שאני מוצא בזה הרבה יתרונות, חסרונות, אני לא... פחות.
נכון, טוב, אולי, אולי כשתפרוץ בסולו נביא אותך עוד פעם ואז תגיד לנו מה היתרונות ומה החסרונות. אז זהו, יכול שנדבר אחרי כמה שנים שקריירה סולו ואז נראה לי מה היה יותר כדאי. לסיום, אומן ספציפי שמעניין אותך לעשות איתו איזה דואט? החלום שלי מגיל 14 זה לעשות דואט עם ביורק, אם את יכולה להגשים לי אותו אז אני... אני אעבוד על זה לפעם הבאה. טוב, וואד, תודה רבה, שמחתי והרבה בהצלחה. כל אחר.